אנחנו חיים בעידן של מפגשים בין תרבותיים. כבר אין תרבות או אומה הקיימת בצורתה המקורית והטהורה. הודו שלאחר הקולוניאליזם הבריטי אינה אותה הודו שהייתה לפני. אירופה של ימינו רוויה במהגרים מרחבי העולם, ואמריקה היא בהגדרתה חברת מהגרים. מפגשים תרבותיים יוצרים מציאות עולמית חדשה. לעתים, תוצרי הלוואי של המפגשים הללו הם כה מורכבים עד כי קשה לעקוב אחר המקורות. זהו בית המשרביה. זהו מבנה מגורים הנמצא בשכונת בית צפאפא, על התפר בין ירושלים המזרחית והמערבית. הבית נבנה בשנת 2006 ותוכנן על ידי הארכיטקט הערבי-ישראלי סינן עבד אל-קאדר. לנו קוראים אחלם ואמין. אנחנו סטודנטים בפקולטה לארכיטקטורה בטכניון, ואנחנו רוצים לדעת איך בונים משרביה במאה ה-21 ולמה. בתחילת המחקר התרשמנו שסינן מחקה את אלמנט המשרביה, הלקוח ממסורת הבנייה הערבית הפלסטינית המקומית. תגובתו לעניין הייתה כזאת. هون انت في كلمة تقليد غلط. تقليد لما بتاخذ الشيء وبتعمل زيه. هذا مش تقليد، هذا تطوير. مضبوط. هذا reinterpretation. لا reinterpretation مش interpretation. يعني تجديد التفسير. هاي قصة مهمة في العمارة وفي الفنون أصلا. يعني أنت من حقك تأخذ أشياء في التاريخ وتعملها تفسيرك الحداثي اليوم، مش ترجع تعمل كوس وأشياء اللي كانت مش هي. שאלת המחקר, כיצד מפרש סינן מחדש את המסורת הערבית הפלסטינית המקומית ממנה הוא בא בביתו ומשרדו בית המשרביה. על מנת להבין את הפרשנות המחודשת, נבחן תחילה את המקור, המסורת. במסעו בארץ הקודש, במאה ה-19, תיאר מארק טוויין, הסופר האמריקאי הנודע, את הארץ בצורה הבאה. ארץ ישראל עטויה שק ועפר, רובצת עליה כללה שיבשה את שדותיה ודיכאה את עונה. אין נפש חיה ולא מראה משובב עין. לירושלים הנודעת, השם המפואר בתולדות האנושות, עבדה כל גדולה עתיקת יומין, והיא הפכה לכפר אביונים. ארץ ישראל שוממה מכוערת. תצלומים אלה הן פרי יצירתו של הצלם הירושלמי ראעד חליל, אשר תיעד את נוף הארץ ואת תושביה מסוף המאה ה-19 ועד לפני פרוץ מלחמת העצמאות. ניתן לראות כי קיים פער בין התיעוד הספרותי של טוויין לתיעוד החזותי של חליל. פער זה ממחיש את השוני התפיסתי בין צדדים זרים מערביים לבין הצדדים המקומיים בתיאור נוף הארץ באותה תקופה. طبيعة الحياة اللي كان يعيشها الكروي هي من خلالها كان يصير عمارته وبيئته. يعني انه بيروح يزرع في فصول الصيف وبالشتاء بينام بتفضل انه يبني ويشتغل في الدار ويظبط حواليها. اولاد العائلة كانوا كلهم شريكين في عملية البناء، من المرأة للولد للزلمة للشيخ، كلهم كان لهم دور في البناء. انت النسوان كانوا يحملن المواد البناء على الورشة، والبناء يكونوا معلم العمار، ونمط حياتهم وقتهم موزع حسب تطوير العمارة. هذا شيء بتقرأوه في كثير كتب التاريخ عن العمارة الفلسطينية العربية القديمة. עם העלייה הציונית הופיעה ארכיטקטורה חדשה, שהייתה ביטוי מובהק למודרניזם, אשר נתפס כפרויקט רב-גוני המשחרר את האדם מידי הפרימיטיביות והעוני, מדכא את המקומיות, מאיים לעקור אותה ממקומה ומצהיר על כוונתו ליצור דגם מודרניסטי מפותח. הארכיטקטורה המודרניסטית החלוצית, אשר קדמה להכרזת המדינה, לדוגמה,
מבנה הבאוהאוס בתל אביב, הוחלפה לאחר מכן בתכנון פוליטי, צבאי ולעתים אף קונסטרוקטיבי, ששם את המרחב הפלסטיני בטווח מגדל התצפית שלו ותחת מבטו. אנחנו עדים למפגש בין שתי תרבויות, אחת עם הפנים אל המערב והשנייה אל המזרח. שתיהן מתקיימות בשני מרחבים תפיסתיים שונים, במאבק על טריטוריה אחת. אחד הסוציולוגים הבולטים והחדשניים בחקר הפוסט-קולוניאלי הוא החוקר ההודי-אמריקאי הומי בבא. לפי גישתו של בבא, יחסים בין תרבותיים פוסט-קולוניאליים אינם מאופיינים רק ביחסי כוח של כובש מדכא ונכבש מדוכא, אלא גם במה שנקרא מפגש בין תרבותי, בו כולם משפיעים על כולם. הוא טוען שהלבנים לא רק חינכו מחדש את המקומיים, ניצלו אותם, תוך שימוש במשאביהם הטבעיים וכוח העבודה הזול שלהם, אלא גם השפיעו והושפעו מהם. תיאוריית המרחב השלישי של בבא מתייחסת למרחב הביניים שנוצר בין שני הצדדים וששם אותם יחד בכפיפה אחת, אותו מרחב המאפשר תמורות תרבותיות דו-צדדיות ומורכבות. הנה ההיפוך ההיסטורי. מנספלד, באמצע המאה ה-20, מסתכל אל הכפר הערבי ומתכנן את מוזיאון ישראל, הסמל של התחדשות העם היהודי בהשראתו. סינן מציע בראשית המאה ה-21 את תכנון מוזיאון אום אל-פחם למסורת הפלסטינית כאמירה אל נגד הכפריות בניסיון להאיץ אורבניזציה לא קיימת באום אל-פחם. בית המשרביה הוא היבריד של מסורת ומודרניות. דבר זה ממחיש את תיאוריית המרחב השלישי של הומי בבא, אותו מרחב המאפשר את הופעתן של עמדות ותפיסות חדשות. הבית הוא תוצר המופיע כתוצאה מהשינויים התפיסתיים החלים בחברה פוסט-קולוניאלית. זהו ריג'ונליזם ביקורתי, בו המסורת המקומית מועברת דרך פריזמה של המודרניזם, והיא מחפה על החסרונות שלו. אך בו בזמן, המודרניזם הוא זה אשר מאפשר לסינן לעשות את הפרשנות המחודשת למסורת. اليوم احنا فقدنا هاي، فقدنا كمان مش فقدنا ما عندناش مؤهلات للمدينة. ليش؟ لأنه ما عندناش مؤسسات. مشان تصير مدينة لازم يكون في مؤسسات اللي تقوم على ومنظمات وإدارة وحكومات اللي تنشئ بالمجمل مدينة تتكون من ثقافة، من تربية وتعليم، من إنتاج. شو إحنا بننتج؟ اسألوا حالكم شو عندنا إنتاج؟ يعني الزراعة كمان انفردت، يعني أصبحنا شو عمال تابعين في إسرائيل أو موظفين في أحسن حالات. أغنى واحد إلنا ببني فيلا. כיצד אם כן מתייחס בית המשרביה לסוגיית היעדר העיר בתרבות הערבית-ישראלית? ראשית, הוא מהווה נקודת ציון בשכונת בית צפאפא ומשפר את יכולת ההתמצאות בתוך הכפר הלא מתוכנן. בנוסף, הבניין משלב מרחב עבודה, המשמש כמשרדו של האדריכל, לצד גלריה פתוחה לציבור הרחב, בה מוצגות תערוכות מתחלפות. וגם, לא זאת בלבד, שהבניין מכיל 8 יחידות דיור, הוא אף מתוכנן לגידול עתידי. הקוצים המזדקרים בקצה הם סימן להמשכיות ולהתאמתו לקונטקסט אורבני עתידי. אנחנו רואים הקבלה בין הבניין ההיברידי שנוצר לבין דמותו של הערבי החדש של ימינו, ערבי היברידי. כיצד מתקבל ההיבריד, הבניין והאדם, במציאות של ימינו? זוהי תגובת דיירי אחד העם אחד בתל אביב, כאשר אחת מדיירות הבניין, גברת איווה, מחליטה להזכיר את הדירה הנוספת שיש לה לגינקולוג ערבי. אני אומר לכם רבותיי, ייכנס ערבי אחד ותוך שבועיים יהיה פה סניף של הג'יהאד האסלאמי במעלית. אני מכיר את הערבים, אני גדלתי איתם. באמת, מה קורה פה? יש ערבים שהם לגמרי סבבה. אצלי עובד אחד
בחור קסם במשרד. סליחה, אני חייב לחזור רגע אחורה ולהבין בשמי ובשם מירי. מה זאת אומרת? ערבי? ערבי, פדאיון, חמאסניק, חיזבאלסניק, ג'ורג' חבש קטן. ערבי! מה זה משנה מי? מזכיר העיקר שהוא משלם, נו. לך זה לא משנה. ומצד שני, זוהי תגובת השכנים של סינן על הבית שהוא בנה לעצמו בשכונה. فكرة جديدة كل واحد تعبد بس أغلب الشارع بقول هذا بيوت حمام بتقول عنها غريبة بك شباك ألمنيوم قزاز مكشوف كل الدار على الشارع يعني مثلا أنا على البلكون بكشف كل الدار جوا يعني لو فيش برادي كان كله مبين هو بقول يقولوا يعني الناس اللي بتتعامل مع سنان إنه هو مخ شو اسمه غريب يعني لا ما حداش بفهم مخه غير بعد ما يبقى الإشي كامل يعني حاطط هنا حدايد واسبستو إشي مغطى المنطقة على الأقل ما حداش بفهم شو الإشي جاي من حيث عشان نطور عشان العمارة هاي شفتي؟ מתוך הסתכלות על החלוקה הפנימית, כמעט אפשר לטעות שמדובר בשיכון ישראלי, ואפשר למצוא מספר חסרונות. למשל, חדר המדרגות המרכזי וכל חדרי השירותים אינם מאובררים באופן טבעי. בדירה האחת, מרחב המחיה הוא קטן, ויש חשיבות רבה יותר, כמעט מוגזמת, לאזורים הפרטיים ביחס לציבוריים. אנו מוצאים שגם על החדשנות המדוברת של הקליפה אפשר לתהות. אם סינן אכן נותן פרשנות חדשה למסורת הפלסטינית המקומית, אז כמה זה מפתיע לגלות שמבנה אחר אשר ניסה לפרש מחדש את המסורת האסלאמית, נתן קונספציה דומה בתכליתה. אנו מדברים כמובן על המוזיאון לתרבות אסלאם בפריז של ז'אן נובל, אשר גם הוא בוחר ליצור קליפת משרביה אורתוגונלית. דוקטור רון פוקס, אשר חקר את תולדות הבית הערבי הארץ-ישראלי, טוען שדווקא האלמנט המשרביה אינו אופייני במיוחד לאזורנו, כמו שהוא אופייני בערים של קהיר או מרוקו. הוא אומר שמהבחינה הזאת, בית המשרביה אינו יותר אותנטי מהמשרביות בבניין העירייה של ירושלים, שעשה עבורנו ארכיטקט קנדי. אף על פי כן, לבית המשרביה עדיין נותרת החשיבות ההיברידית שלו, המערבבת בתוכה את המסורת הנשכחת ואת המודרניות של רוח תקופתנו, שיתכן גם מלמדת על אופציה שלא מומשה של חיים דו-לאומיים בחבל ארץ אחד, ארץ אחת, שני עמים. בעיתיו של סכסוך עקוב מדם, שסיומו אינו מסתמן, ובעיתיו של המאבק על הביטויים החזותיים של הקונפליקט, ורבדיו הגלויים והסמויים, שאלות רבות נותרות ללא מענה.